שלום עליכם וברוכים בואכם ללקחי שפת העברים. שלום לכולכם, בטרם החלנו את הלקח, אנוכי חפץ לברכו. ברוך אתה אבינו אלוהינו אדוננו אלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. לך כל הכבוד והחוד. אנו פתחנה את ליבנו לקבל ולהשכיל בחוכמתך, בדעתך ובתבונתך, בשם ישוע, אמן. This is a reading from Bereshith He, known as Genesis 5, and it states, זה ספר תולדות אדם. ביום ברוא אלוהים אדם בדמות אלוהים עשה אותו. זכר ונקבה בראם. ויברך אותם, ויקרא את שמם אדם ביום היבראם. ויחי אדם 300 שנה, ויולד בדמותו כצלמו, ויקרא את שמו שת. ויהיו ימי אדם אחרי הולידו את שת 800 שנה. ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי אדם אשר חי 900 שנה ו30 שנה, וימות. ויחי שת 5 שנים ו100 שנה, ויולד את אנוש. ויחי שת אחרי הולידו את אנוש 7 שנים ו800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי שת 12 שנה ו900 שנה, וימות. ויחי אנוש 90 שנה, ויולד את קנען. ויחי אנוש אחרי הולידו את קנען 15 שנה ו800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי אנוש 5 שנים ו900 שנה, וימות. ויחי קנען 70 שנה, ויולד את מהללאל. ויחי קנען אחרי הולידו את מהללאל 40 שנה ו800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי קנען 10 שנים ו900 שנה, וימות. ויחי מהללאל 5 שנים ו60 שנה, ויולד את ירד. ויחי מהללאל אחרי הולידו את ירד 30 שנה ו800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מהללאל 95 שנה ו800 שנה, וימות. ויחי ירד 260 שנה ו100 שנה, ויולד את חנוך. ויחי ירד אחרי הולידו את חנוך 800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי ירד 260 שנה ו900 שנה, וימות. ויחי חנוך 65 שנה, ויולד את מתושלח.
ויתהלך חנוך את האלוהים, אכל הולידו את מסושלח 300 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי חנוך 65 שנה ו300 שנה. ויתהלך חנוך את האלוהים, ואיננו כי לקח אותו אלוהים. ויחי מסושלח 87 שנה ו100 שנה, ויולד את למך. ויחי מסושלח אכל הולידו את למך 82 שנה ו700 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מסושלח 69 שנה ו900 שנה, וימות. ויחי למך 82 שנה ו100 שנה, ויולד בן, ויקרא את שמו נוח לאמור, וינחמנו ממעשינו ומעצבון ידינו מן האדמה אשר אררה יהוה. ויחי למך אכל הולידו את נוח 95 שנה ו500 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי למך 77 שנה ו700 שנה, וימות. ויהי נוח בן 500 שנה, ויולד נוח את שם, את חם ואת יפת. Hey guys, don't forget to like, share, and subscribe to the channel. And remember, when you subscribe, click on all so you can be notified when there is a new video posted. תודה על ראותכם. Thanks for watching.